שלום לחברת הכנסת לשעבר שולי מועלם, מה שלומך? שלום שלום, תודה רבה. מה מביא אותך לכנס הזה? יש לך היכרות עם התחום הזה? איפשהו בתוך המשפחה, קהילה? אחרי הנתון המדהים שאמר דוקטור גלעד בודנהיימר שבקופת חולים מכבי 22% צורכים איזשהו שירות שקשור לבריאות הנפש, נראה לי שזאת שאלה שמתייתרת ביחס לכולנו. באופן אישי, כשהקמנו את קואליציית הארגונים הדתיים למאבק בזנות, אחת החברות הפעילות הייתה ורד מזומן, אביעד, שלפני שנה הקימה את הקואליציה הזאת של הארגונים הדתיים לתיקון הזה, להביא את האור הזה למתמודדי הנפש והמשפחות שלהם. כאחות במקצועי הראשוני כמובן, למדתי ועסקתי לא מעט, ואני חושבת שהתהליכים שעוברת החברה הציונית דתית ביחס לנושאים שהם בליבת החיבורים האישיים שלנו, ביחס לערכים שהם בבסיס הקיום שלנו, של ערבות הדדית, של אחריות אחד על השני, של מה המשמעות של הלכה בחיים של כל אחד מאיתנו, לבריאות הנפש יש הרבה מאוד מקום לבוא לידי ביטוי, לדבר עם האנשים ולא על האנשים, לשמוע ממתמודדי הנפש ומהמשפחות שלהם באמת באמת מה השינויים שצריכים לעשות בכל הרמות, הן ברמות המשרדים השונים, הן ברמות מערכות החינוך, הן ברמות, לדוגמה, אחד הדברים שעלו פה שוב ושוב זה סיפור השירות הלאומי אזרחי, איפה בנות ובני הציונות הדתית המתמודדים עם מורכבויות נפשיות מוצאים את עצמם בשירות משמעותי בצבא או בשירות לאומי אזרחי, וכך בעוד נושאים רבים. את מצאת את עצמך, את מגיעה מהמקום גם של השכול שעברת במשפחה ומלווה אותך כל יום. את מצאת בסביבה של אנשי השכול את ההתמודדות הקשה הזאת של בריאות הנפש? קודם כל, כל משבר הוא נקודה קריטית בהתמודדות שלנו. אובדן של אדם כל כך קרוב הוא משבר נפשי ואמוני ומשפחתי וחברתי, ואני חושבת שבלי המשפחה שלי ושל מועלם, בלי המטפלים שליוו אותי ואת הבנות שלי שהיו מאוד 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 צעירות, הבנות שלי היו בסך הכל בנות 5.5 ו-2 ו-10 חודשים כשמועלם נהרג, וברור היה לי שכשהן תינסנה, שיוולדו להן ילדים, הנקודה הזאת של אובדן אבא וזה המורכבות, לדוגמה, של דבר נפלא שקרה לי, שניסיתי שוב וחיברנו הבעל השני שלי ואני שתי משפחות, הדבר הזה, כל דבר כזה הוא עוד שלב בהתמודדות שהרבה מאוד ממנה היא התמודדות נפשית, היא הבנה של מורכבויות, מורכבויות אישיות, מורכבויות של שלנו כמשפחה, ואנחנו זכינו, באמת זכינו במטפלים ומטפלות שהצטרפו אל בני המשפחה שלנו שמלווים אותנו כבר 26 שנה מאז. את מרגישה שבלי הליווי הזה הדברים היו נראים אחרת? הוא נצרך בעצם? חד משמעית. אני חושבת שלליווי יש, הייתי אומרת, שלושה חלקים. בעיניי העוגן המרכזי בשבילנו היה המשפחה. הדבר השני היו החברים, אלה שהכירו אותנו לפני שמועלם נהרג ואלה שהצטרפו אלינו במסע הזה תוך כדי. והעוגן השלישי והמאוד מאוד משמעותי היו המטפלים שליוו אותנו, מטפלים, מטפלות, הן עובדי אגף השיקום במשרד הביטחון והן מטפלים מבחוץ. אני חושבת שאחד הדברים המופלאים שאמרה לי עובדת השיקום שלנו מיד אחרי שמועלם נהרג, תקשיבי קודם כל לבטן שלך ועם זה אנחנו נפעל. אני חושבת שאחד הדברים שחוזרים פה שוב ושוב בכנס זה שאנחנו רוצים לקחת את המתמודדים עם הכוחות הפנימיים שלהם ועם זה בעזרת השם לקדם אותם ובעצם לקדם את החברה הישראלית כולה. תודה רבה, חברת כנסת לשעבר שולי מועלם.